רגע, יש פה מישהו? הערוץ הזה חי, הלו! אני לא יודע אם מישהו רואה את זה. אני יודע שהערוץ הזה לא היה פעיל המון המון זמן. אני רק רוצה לבדוק אם אנשים עדיין תומכים בי בערוץ הזה, אם יש אנשים עדיין פה. אז אם יש פה מישהו שצופה בסרטון הזה, בבקשה תן לייק שידע שצפית בסרטון הזה. תן גם סאב, כי למה לא? כי הסרטון של היום הוא סרטון מטורף. אבל לפני שנתחיל לכם, אני מזכיר לכם עוד שבוע וחצי סקילרים נגד יוטיוברים. הולך להיות מופע מטורף. חבר'ה, יש פה כרטיסים אחרונים, אני מחכה לראות את כולכם. מי שלא בא מהצופים האיכותיים שלי, תיזהרו. אני זוכר את זה. ועכשיו בואו תראו מה קרה לפני שבוע שבאתי לסגור את הלייב. טוב, רונלדו, לאן אתה רוצה שארגנטינה יגיע במונדיאל? לגמר. בוא ננסה אחת כזאת. אולי פה נקרא לזה פורמה. אני לא רוצה להסתכל, בבקשה, מישהו טוב, אחי. יואו, הם כותבים יואו, אני מת, הם כותבים יואו. בבקשה, 3, 2, 1. יואו! אני מת! אני מת! יואו, איזה על! איזה על, אחי! נודר! אימאלה, אני לא מקליט! יואו, אני מת! יואו, איזה... יואו, איזה חבילה! אימאלה! לורן בלו! לקסקסה, מיסייה! בואנה, הוא גם בלם על הבן אלף הזה. 5 hours later. Just dance, dance, dance in my טוב, יש לנו 87 פלוס בייס רומיד אייקון. אני פוגע היום, הנה תרשמו, אני פוגע, הנה. אמרתי 87 פלוס אייקון, יש לי הרגשה לפגיעה היום. והסתרתי, הנה, הסתרתי. פתחנו ויש סטטים. יש לנו 82 פיזיות סטמינה גרועת. אוי ובוי, 92, אוי, מי זה? מי זה? זמברוטה, נכון? לא... מי זה? אוי ו... אוי! Hello there! אחי... אני אגיד לכם מה... אני אוהב את קנברו, אחי, אני אוהב אותו. אבל הבעיה היא... ועוד הפעם, אבל... יש בעיה שיש אותו! Hello there! יאללה, בוא נפתח את החבילה הזאת של ה-37,000, אולי זה אייקון, למה לא? ווקאוט, תודה רבה באמת. ון דייק. דה יונג. קפל את המונדיאל, אחי. מה, אני אפתח את זה צ'אט? אני לא יודע, אחי, יש לי לחצים בחזה, פה. למטה. לא יודע מה זה אומר, אני צריך למות כאילו? נו, אנטריידבל, אחי, איזה משחירים. למה החבילה הזאת אנטריידבל? באלוהים, זה החבילה הכי טובה במשחק, למה אנטרייד? למה? סתכלו, כאילו, אני פותח, יוצא אייקון, אבל הוא יהיה אנטרייד, אתם מבינים? אומייגאד. אומייגאד, בלינגהאם. לא! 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 לא, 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 לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון, מה, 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 רגע, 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 זה יותר טוב מאייקון. רגע, יפה, מיליון באוגוסט. וואלה, סבבה, התחלה טובה, אחי. אני לא אתנגד לאיזה עוד משהו, אבל נראה לי התחלה סבבה, כאילו, התחלה כזה לאט לאט. ניקח את זה, בוא נהיה ווקאוט, פורטוגל חלוץ? פתאום זה היה רונלדו. אין תסביך, אתם אוכלים. ועל הבא... וואו, אוקיי, this packs is good, man! ואתה יודע, מתפרנסים, אחי. יאללה. קאמון, תן לי אייקון, תן לי אייקון, בבקשה אייקון. אוקיי, עוד אחד. ארגנטינה, מי זה יכול להיות? לא נכון. לא נכון, אחי, אני מקבל את הכי טובים, אחי, מה הולך? מה הולך פה? מה הולך פה? מה הולך פה? יואו, היגואין! מה אני רואה? אמיליאנו! בואנה, 2 אשכרה! ו2 טובים! יואו, בבקשה, תנו לי עוד אחד, בבקשה. בבקשה, תנו לי עוד כחול. אין כחול, יש ווקאוט. גרמני. סיים טוניקוס, מצוין, אחי, אחלה רייטינג, ניקח את זה, מצוין. דידוש! עם ה-690, מתי סיבים יבוטי? שמע, אני אגיד לך, הסיבים זה משהו יקר. אבל אם כל מי שפה עכשיו יפרגן בלייק, יפרגן בסאב, יפעיל פעמון, ייתן איזה תרומה יפה של איזה 2,000 שקל, אנחנו נעשה את זה! דקקה! אחלה סיבים. פליז בודי, תקדיש את החבילה של ה-86 פלוס. מיותר, אח. קאמן, פליז, עוד אחד! לא, הנה, זה מתחיל לרדת טיפה. כולי בא לי. כולי בא לי זה טוב. ניקח, בואנה, זה החבילות הכי טובות במשחק, השקעה. כאילו, אם אתם רוצים לפתוח, אומייגאד.
אם אתם רוצים לפתוח חבילות, זה אשכרה רק החבילות של ה-86 פלוס האלה. קומון, קומון, קומון בייבי, קומון! למה לא קלף חדש? או, לוקיטה! איך אני אוהב את השחקן הזה, אחי, איך אני מת עליו, איך אני אוהב את מודריץ' אחי. איך אני אוהב את המודריץ' הזה, לא, יא בן ז... מה, לא! לא נגמר, יאללה, לא נגמר עד שלא נגמר. קומון, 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 עוד קלף, עוד קלף, בבקשה! אנגלי? לא, גם אותך יש! הנה, אתם מבינים את ההשחרה? אתם מבינים? זה הבעיה, זה הבעיה. יואו, יואו! מה זה החבילות האלה, באלוהים? מה אתה אומר למשחקים שהיו? וואלה, חוויה, אחי, המונדיאל הזה חוויה. אני לא יודע למה אנשים בוכים על המונדיאל הזה, נשבע זה מונדיאל אחד הכיפים. כאילו, כל כך מפתיע אותך, כאילו, שתבין, מחר, כאילו, אשכרה מרוקו יכולים לה... כאילו, אתם מבינים? וזה לא החוק הזה מהמציאות, זה טירוף. וואלה, בא לי, בא לי שיהיה איזה משהו מפתיע במונדיאל הזה. מישהו רשמת? שכחתי, אחי, שעשיתי SBC, חשבתי שקיבלתי מישהו, אבל אחלה פיינג פונג, אחי! שלוש קלפים חדשים עד עכשיו, W. אחלה פינג פונג, אה יפה. מכבי פנאטיקס עם האייקון, אוקיי. מה אומרים, פוגעים? וואלה, אצלי לא פגעתי, אני לא יודע. בבקשה דגל ברזיל. לא, לא. לא, אחי, לא, לא, לא. לא, לא. לא, למה? אייקון, קומון. ברזיל. לא. ככה אחי, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב, זה טוב, ניקח את זה, אחלה קקה, אחלה קקה, אחלה קקה, תן לנו את זה, תן לנו את זה, קומן, דגל טוב, בבקשה צרפת, ברזיל, מודריץ', סגריץ', סוקריץ', וואלה, מעניין אותי גם לשאול אתכם את השאלה הזאת. מתי התחלתם את האולטימטים שלכם? אני התחלתי את האולטימטים שלי ב-2015. אני לא אהבתי את המוד הזה אף פעם, כאילו לפני, אבל ב-2015 אני... פעם ראשונה נתקלתי לדבר הזה, זיינתי לאבא שלי את האשראי. אבא, אם אתה בלייב, סליחה. אתה רואה את מכבי, מגיע לך. יאללה. אפשר את האייקון? הנה, יש לנו אייקון. סוף סוף, יש לנו עוד אייקון. דגל טוב. בבקשה. לא, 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 לואיס פיגו, לפחות זה לא לואי קוסטה. אבל למה לא סנטר פורוורד, אחי? למה לא? למה? למה? יאללה, אבא. תן לנו ברזיל חלוץ. תודה רבה, יום טוב. יאללה, ברזיל. לא. מלדיני, מלדיני. אוי! מה הקטע של אוהיו הזה בטיקטוק? כמו פתח תקווה. מה? טוב, יאללה, let's go. בואו נהיה את החבילות הזה ולאלה מה הם יכולים להביא לנו. בבקשה, אייקון. לא התחלנו טוב, עד עכשיו ה-86 יותר טוב. לא, לא משנה, זה 90 רייטינג, זה מצוין, ניקח את זה. למטה עוד 88, תרשמו. יצאו אייקונים חדשים? הנה, תרשמו אם אני מקבל אייקון היום, זה חאג'י. קאמן, קאמן, בבקשה, צבע חדש, לבן או כחול. זה לא לבן וזה לא כחול, זה פורטוגל וזה רובן דיש דופליקייט. back to back, למה לא? ופביניו וסקריניאר. או, וואו, וואו. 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 וואו, אחי. יו, איך בא לי אייקון, אחי? אייקון מיותר. וואלה, זה לא אייקון, זה גרמני. טוני קרוס. בסדר, ניקח את זה, למה לא? יאללה, עשינו את טוואט. טוואבס. טוואם. בואו נה, יש לו קלף נדיר, אחי. הוא לנגטי. טוב, אני באמת לסיים את הפוינטס האלה. כי וואלה, גם לא יוצא לי כלום, וגם הגול דופליקייט. אנגלי, חלוץ, הארי קיין, שיש לי אותו כבר. את ה-86, תפתחו. את ה-84 פלוס, לא לפתוח. האם יש מזל בטלפון? אני לא יודע מה יצא. יצא משהו טוב או לא? אני רואה. קלף חדש. גרוע מוגזם, אבל וואלה קלף חדש, למה לא ניקח את זה? עוד אחת. פתחתי. לא, לא. מנה! וואלה, סבבה! תסתכלו איזה חבילה! באלוהים, מנה וראטי גורצקה, מחרז, ג'רד מורנו, דיאגו ג'וטה, קסטייס, וואלה, כמו 84 פלוס, באלוהים.